שלום לכולם, אני יעקב מחברת ספיישל גלאט. אנחנו נמצאים בחודשיים כבר עם התוכנית ייעוץ וליווי של המכון לאבחון עסקי. אחד היעדים המרכזיים היו בעצם להגיע לאיזשהו יום פנוי, חופשי לעיסוקים הפרטיים. כבר חודש אני כל יום ראשון לא מגיע כלל לעסק ועוסק בפעילות אישית, אם זה לימוד תורה ואם זה לימוד תורה ופעילות ספורט. הדבר ממש מפתיע ועד כמה שזה הגיע מהר. זה נותן כוח לכל השבוע. דבר נוסף שהייתי רוצה לומר לכם, זה שבעקבות כובע פשוט שכתבנו לאחד מאנשי הצוות, למחסנאי, שהוא יודע כיום להפיק חשבוניות, תעודות וכו', דבר מאוד פשוט שלא התבצע עד היום, ועבר רק דרכי, אז זה גורם לכל יום להתחיל גם שעה יותר מאוחר וגם בצורה יותר נוחה ורגועה. אז אני מאחל לכולם שיישמו את הכלים ויגיעו כך למטרות שהם הגדירו לעצמם. בהצלחה.